דווקא בסנדיי נשברה לי שן קדמית, זה פוגע באגו. איך עכשיו אני מוצא את הרופא הכי תותח בסנדייגו? מישהו מהיר, עדין וזהיר, לא פחות חשוב שיעשה לי מחיר. מי יעזור, אני ממש בצרה. מי מאמור? מי? יש 3 דברים שכל ישראלי צריך לדעת. מי מאמור? מי מאמור? וזה לא משנה אם אתה ב-LA או בקטמנדו, חייב לדעת מי מאמור? מי מאמור? אחרי שנה של נדודים הגעתי סוף סוף ליפן. לא מכיר פה אף אחד, לאן אפנה לאן? איפה אוכלים חרקים בלי לחשוש, ואיפה כדאי להניח את הראש? מי ייתן טיפ, מי יביא לליבי? מי מאמור? מי? יש 3 דברים שכל ישראלי צריך לדעת. מי מאמור? מי מאמור? וזה לא משנה אם אתה ב-LA או בקטמנדו, חייב לדעת מי מאמור? מי מאמור? ההופעות והשופינג ישראלים בעיר, תחבורה או בית כנסת, גם מזג האוויר, אתרי התיירות וכל מי שנותן שירות. יש סקירה של יוסי כהן וגם דירוג של רות. בכל העולם מלון, חנות או תפריט, יש ים של המלצות וזה תמיד בעברית. יש על מי לסמוך, ישראלים תמיד יודעים. מי מאמור זה להיות בעניינים. יש 3 דברים שכל ישראלי צריך לדעת. מי מאמור? מי מאמור? וזה לא משנה אם אתה ב-LA או בקטמנדו, רוצה לדעת מי מאמור? מי מאמור? יש 3 דברים שכל ישראלי צריך לדעת. מי מאמור? מי מאמור? וזה לא משנה אם אתה ב-LA או בקטמנדו, רוצה לדעת מי מאמור? מי מאמור?